בירושלים בוצע ערב פשע שנאה מתועב. בישראל לכל אחת ואחת, לרבות בקהילה הגאה, הזכות לחיות את חיים בבטחה, ואנחנו נגן על הזכות הזאת. טוב שראשי הדת בישראל גינו את הפשע המתועב, ואני קורא לכל מנהיגי הציבור להצטרף בהוקעת המעשה השפל הזה. אני מאחל בשם כל אזרחי ישראל החלמה שלמה ובהירה לכל הפצועים. אני יודע להגיד לאותם אנשים שפשוט... התכנסנו כאן הערב לאירוע משמח. אך השמחה נפגמת כאשר פשע שנאה נוראי התרחש כאן בירושלים לפני שעה קלה בירושלים בירת ישראל. פשע בו נתקרו אנשים שחגגו את החופש שלהם להביע את זהותם ותפיסת עולמם. אסור לנו לחיות באשליות. חוסר הסובלנות והסבלנות יוביל אותנו חלילה לאסון.